רגשים? יום ראשון, חוזרים, ללמוד, כרגיל, כיתות מלאות, זהו, נגמר עידן הקפסולות. קצת מוזר. חודשיים לסיום שנת הלימודים, ביום ראשון תלמידי חטיבות הביניים סוף סוף יתחילו את שנת הלימודים שלהם, לפחות בבתי הספר. יום ראשון זה יום ממש מרגש, ממש כמו 1 בספטמבר, באמת התרגשות שיא. בתקופת הזום פשוט הייתה שונה לחלוטין, אבל כשחוזרים לשגרה זה נחמד, כי רואים את החברים כל יום בהפסקות. בשבוע הבא כל מוסדות החינוך בישראל, מגני הילדים עד כיתות י' ב' יחזרו לפעול, יום ראשון במתכונת מלאה, בלי חלוקה לקבוצות ובלי הגבלה על מעבר בין כיתות, גם לימודים בימי שישי. זה מאוד מאוד מרגש, זה בעצם מה שאנחנו התרגלנו מכיתה א', אז אני מאוד שמח שחוזרים למה שהיה ומה שאנחנו רגילים אליו. לצד השמחה וההתרגשות גם לתלמידים ברור שתקופת הקורונה הייתה הזדמנות מצוינת ללמידה אחרת. היה משהו בזה שהיה מאוד נוח של לקום יותר מאוחר. לדעתי בזום יותר קל ללמוד, כאילו אשכרה לשבת וללמוד, כי אין הפרעות, אין דברים כאלה. במקום שיעור היה לנו עבודה, שזה כאילו הרבה יותר נחמד, אתה יכול רגע להיות בשקט שלך וללמוד לבד עם עצמך. משרד החינוך הודיע למנהלי בתי הספר היסודיים כי עוזרי החינוך ועובדי הוראה שמשרתם הורחבה בתקופת הקורונה ימשיכו את עבודתם בבתי הספר היסודיים כדי לצמצם את הפערים שנוצרו, אבל גם המורים והמנהלים מבינים שאי אפשר לחזור אחורה. אני חושבת שצריך לאפשר לנו ללמד את מקצועות הליבה, לצמצם את מקצועות הלימוד, להשקיע במתן שעות תגבור לילדים שחוזרים אחרי שנה של קורונה. אני חושבת שיהיו לנו הרבה ילדים שלמרות שהם ישבו בבית ונהנו מהזום, הם יחזרו ויהיה להם קשה. על פי מתווה משרד החינוך, בכיתה עטיית מסכות היא עדיין חובה, כשבחוץ, במרחב הפתוח מיום ראשון, החוקים משתנים. אני הבנתי שביום ראשון אנחנו כבר בלי המסכות, סוף סוף. וזה משמח אותי. אני חושבת שזה עוד מוקדם מדי, ואני חוששת מהתפרצות, ואני לא יודעת מי מחוסן, ואנחנו לא כל כך שואלים. די, זהו, אני חושבת שמצינו. תגמלת כל הצבעים, כל המינים, זה יחסר לי, אני חייבת להגיד, יחסר.